נישוק המזוזה הוא חלק מהשגרה המסורתית שלנו כבר אלפי שנים. לרגע לא חשבתי שפעולה אוטומטית של קירוב היד למזוזה ונישוקה תהפוך לכזו מסובכת ואפילו מסכנת חיים בעקבות הקורונה. יצאתי לתצפת, לראות איך אנשים מנשקים מזוזה בצל הקורונה. המשכתי ברעיונות ועשיתי סקר בו הגעתי ל-200 איש במטרה לחקור לעומק את ההזדמנות שלי. אז מה למדתי מהמחקר? הבנתי שישנו חשש גדול מנישוק המזוזות, ורבים אף הפסיקו לנשק אותה. הממשק עם המזוזה נעשה לרוב באמצעות כפפות, ממשק מינימלי, בעיטורים שונים, וכן במקרים רבים באוויר. הממשק עם הפה נעשה בעזרת כפפות, בעזרת מסכה, נישוק באוויר או בעזרת כל מיני עיטורים במטרה לא לגעת בכף היד. וכן, רבים מנשקים את המזוזה באופן אוטומטי מתוך הרגל. מי המשתמש? המשתמשים הם אנשים שנוהגים לנשק מזוזות. הצורך במוצר עלולים להצטבר על המזוזות חיידקים בעקבות המגע החוזר במזוזה על ידי אנשים שונים ולעבור לפה בנשיקת היד. מתי משתמשים במוצר? בכל פעם שעוברים בפתח הדלת. הפעולה היא מהירה. סביבת השימוש היא פתח דלת הכניסה לבית, המזוזה נמצאת בצד ימין על המשקוף. מוצר צריך לאפשר שוק מזוזה בכניסה לבית ללא חשש לחשיפה לחיידקים. חשוב לי לשמר את התנועה המסורתית של נישוק המזוזה וכן לא לשנות את המזוזה שכבר קיימת. לכן בחרתי לעצב דיספנסר לחיטוי הנמצא מעל המזוזה. בעת נגיעה במזוזה החיישן מופעל ומוביל להתזת אלכוהול לחיטוי לכיוון היד והמזוזה במקביל, בכדי לחטא אותה טרם הבאת היד אל הפה.